חברים, אנחנו משחקים פה פורטנייט. לחבר שלי, אנחנו בינתיים פה טופ 8, כאילו יש פה 8 אנשים במפה. זה המהלך הכי סתום בעולם לעשות את הדבר הזה. ובואו נראה, יש פה אנשים. עשיתי 4 קילים. כן, יש פה אנשים, לא מתפלא אחי. יואו, פגעתי בו. איזה גרוע. לא, וואי, יש לו פה סנייפר. תראה לי, יש לו סנייפר. שאלה אם זה סנייפר טוב. נו! יופי. כן, זה סנייפר סביר. ומה זה? יש לי את הנשק הזה. יואו, יש 7 אנשים, אחי. עשיתי 7 קילים. אחי, עשיתי 7 קילים. טוב, ונחזור אליכם לעוד סרטון עוד מעט. יאללה ביי.